שלום לכם. נושא השיעור שלנו היום הוא בעיות מילוליות, בעיות תנועה. אנחנו נתחיל היום סדרה של שלושה שיעורים שיעסקו בנושא. שמי יערה לגולדרייך, אני מורה למתמטיקה באורט שלוות שוהם, ואני אציע לכם דרך איך להתמודד עם השאלות האלה. אז מה בכלל הרעיון? מה יש לנו? מה נלמד היום? אנחנו נלמד איך ניגשים לשאלות מהסוג הזה, לבעיות תנועה, בעיות מילוליות בכלל, בעיות תנועה בפרט. אני אציע לכם טכניקה איך לארגן את כל המידע המילולי שנותנים לנו בשאלה, ואיך מתוך כל ארגון המידע אנחנו יכולים לבנות את המשוואות, ונתחיל בתרגול ודוגמאות של שאלות ברמות קושי ומורכבות עולה. אז מה הרעיון בכלל? בדרך כלל הסיפור, אנחנו נקבל שאלה שיהיה בה סיפור תנועה, מכוניות, אופנועים, הולכי רגל, נוסעים קדימה, נוסעים אחורה, נפגשים, משיגים, וישאלו אותנו שאלות על זה. משוואות אנחנו יודעים לפתור, אז אם נצליח לתרגם את כל הסיפור למשוואות, עשינו חצי מהעבודה, וזה מה שאנחנו נעשה. פתרון של שאלה כזאת, בעיה מילולית ובעיה תנועה בפרט, שלב הפתרון יחולק לשני שלבים. שלב ראשון אנחנו, בשלב ראשון אנחנו נתרגם את הסיפור למשוואות, ובשלב השני נפתור את המשוואות. אז כל המתמטיקה, כל האלגברה שעומדת מאחורי בעיות תנועה, זה שמהירות כפול זמן שווה דרך, זה נורא הגיוני. אם אני נוסע במהירות של עשר קמ"ש, במשך שלוש שעות, הדרך שאני אעבור היא עשר כפול שלוש, שלושים קילומטר. כלומר, מתוך כל שני נתונים, אני אוכל למצוא את הנתון השלישי. אם אני רוצה לדעת מה הדרך, נכפיל מהירות כפול זמן. אם אני רוצה לדעת מה המהירות, נחלק דרך חלקי זמן. ואם אני רוצה לדעת מה הדרך, מה הזמן, נחלק דרך חלקי מהירות. זהו, זה כל האלגברה, זה כל המתמטיקה. מכאן, בואו נראה איך אנחנו מפרקים שאלה. אז כמו שאמרנו, לה, להתמודדות עם שאלה מילולית יהיו לנו כמה שלבים. בשלב הראשון, ניקח את הבעיה המילולית ונתרגם אותה למודל המתמטי, נבנה את המשוואות, את האי שוויונים, ופה אנחנו צריכים כל מיני כלים שיעזרו לנו לארגן את המידע באמצעות טבלה, באמצעות גרף, נבחר את הנעלמים שאנחנו צריכים. ודגש, שימו לב להקפיד על יחידות, זאת אומרת, אם הבעיה מדברת במטרים, הכל יהיה במטרים, אם הבעיה מדברת על שעות, הכל יהיה בשעות. טיפ, תסתכלו על המהירות, אם המהירות היא קמ"ש קילומטר לשעה, הכל בקילומטרים, הכל בשעות, אם המהירות מדברת על מטרים לשנייה, הכל מטרים, הכל שניות. אחרי שבנינו את המשוואות, ‫נפתור אותם, אלגברה. אחרי שיש לנו את הפתרון, נקרא שוב את השאלה ונענה למה ששאלו. כי לפעמים חישבנו דבר אחד, אבל שאלו משהו אחר. אז לתת תשובה לשאלה. אז בואו נתחיל. דוגמה. שאלה לא מורכבת מדי מתוך הספר של ארכימדס, והמטרה בה היא להדגים את הרעיון ואת הטכניקה שאני מציע לכם להשתמש בה. אז תקראו את השאלה. אז בואו נתחיל לבנות אה, מודל, לתאר את השאלה בצורה... אה, נתרגם מצורה מילולית לצורה גרפית. הצורה הגרפית מאוד תעזור לנו. נבנה גרף של מקום כנגד... זמן. אז אנחנו יודעים שהאצן יוצא מצפת, יוצא מצפת לבית מרחק של 52 קילומטר. אומרים לנו שהוא נע במהירות עשרה קמ"ש. זאת אומרת, ככל שהזמן מתקדם, גם המהירות, גם המקום הוא מתקדם. הוא מתקדם לכיוון הבית שלו, השיפוע מייצג את המהירות. הנתון הבא, שעה לאחר יציאתו, כלומר שעה, התקדמנו בציר הזמן שעה, יוצא רוכב אופניים כדי לצאת בקבוק מים. והם נפגשים. הנה נקודת המפגש. כאשר הגרף, הגרפים של האצן ורוכב האופניים נפגשים, יש לנו נקודת מפגש. נקודת המפגש הזאת מייצגת את זמן המפגש. ואת מקום המפגש. מה קורה אחר כך? אחרי המפגש, אחרי שהוא נתן לו את בקבוק המים, רוכב האופניים מסתובב ושב לצפת. כלומר, רוכב האופניים נוסע חזרה באותה מהירות, אותו שיפוע. האצן שלנו ממשיך עד לבית, זאת הנקודה שבה הוא מגיע לבית, עבר את כל המרחק, זאת הנקודה שרוכב האופניים חזר לצפת. ואומרים לנו שהפרש הזמנים פה הוא 12 דקות. אז הנה הצגנו בצורה גרפית, גרף, מקום כנגד זמן, את הסיפור. למה ההצגה הזאת עוזרת לנו? כי כשנתחיל לראות מי יותר ממי, איזה זמן יותר ארוך, איזה זמן יותר קצר, בצורה, בהמחשה הגרפית הזאת, זה נורא ויזואלי, יהיה נורא קל לראות את זה. אחרי שבנינו את הגרף שמתאר את הסיפור, בואו נבנה טבלת מהירות זמן דרך, הקשרים בין, אה, אה, בין שלושת הגדלים האלה לכל אחד מהשלבים. נקודת המפגש, נקודת המפגש היא נקודה מעניינת, כי משהו שווה שם, באותו זמן הם נמצאים באותו מקום, אפשר לייצר מזה משוואה, אז בואו נראה מה אנחנו יודעים על הנקודה הזאת. מההתחלה עד לנקודת המפגש, המהירות של האצ"ן היא עשרה קמ"ש, נתון. ואנחנו רואים שמההתחלה עד נקודת המפגש, הרוכב לוקח לו שעה פחות מהאצן. אז אם נסמן את הזמן הריצה של האצן בתור t, אז רוכב האופניים, t פחות 1, t פחות שעה. אם, המהיר, אם המהירות של האצן היא 10 והזמן הוא t, אז הדרך שהוא עבר היא 10t, המרחק מכאן לכאן הוא 10t. וזה גם הדרך שהרוכב עבר, אז גם מ-SRT, לגבי הרוכב, אם אנחנו יודעים את הדרך ויודעים את הזמן, אנחנו יכולים להביע את המהירות שלו, את דרך חלקי זמן. גמרנו להתעסק עם נקודת המפגש. בואו נעבור לשלב השני, מה קורה מהמפגש עד סוף הסיפור. האצן והרוכב ממשיכים באותן מהירויות. הדרך שנשארה לאצן היא... 52 הקילומטרים שהיו פחות הדרך שהוא עבר עד המפגש, כלומר 52 פחות 10T. לעומתו, הרוכב חוזר חזרה, זאת אומרת, את אותה דרך שהוא עשה הלוך, את ה 10 t הוא גם עושה בחזור, גם ה-10T. לגבי כל אחד מהם, אנחנו יודעים דרך ויודעים מהירות, אז אנחנו יכולים להביע את הזמן. הזמן של ההצעה הוא 52 פחות 10T חלקי 10, 5.2 פחות T. הזמן של הרוכב יהיה 10T חלקי המהירות שלו, ואם נפשט את זה, T פחות אחד, ואנחנו יודעים שיש קשר בין הזמנים האלה. אנחנו יודעים שיש קשר בין הזמנים האלה, אנחנו יודעים שההפרש ביניהם הוא 12 דקות. מי יותר ארוך ממי? אם נשים לב, זה הזמן שהרוכב נוסע, וזה הזמן שהאצן הולך. זאת אומרת, האצן הוא פחות מהרוכב, האצן, סליחה, האצן יותר מהרוכב. אז אם אנחנו רוצים לייצר משוואה, אנחנו צריכים לקחת את הזמן של הרוכב, להוסיף ל 12 דקות, שימו לב, 12 דקות, יחידת הזמן שלנו היא שעות, לכן 12 חלקי 60, ואז הזמנים יהיו שווים, והנה קיבלנו את המשוואה. סיימנו את החלק הראשון של הבעיה. מהסיפור בנינו את המשוואה, את המודל המתמטי. מה שנשאר לנו עכשיו זה רק לפתור את המשוואה הזאת, שזה כבר פשוט. נפתור את המשוואה, נקבל t שווה 3. מה שאלו? ביקשו את מהירות הרוכב. מהירות הרוכב היא לא t, מהירות הרוכב, אם נחזור לטבלה שלנו, היא 10t 10 חלקי t פחות 1. נציב את ה-T שלנו, נקבל שמהירות הרוכב היא 15 קמ"ש. אז שוב, מזכיר, גמרנו לפתור את השאלה? גמרנו לפתור את המשוואות? לענות לשאלה. בואו נעבור לתרגיל כבר ברמת בגרות, ברמה אה, יותר מורכבת, וננסה ליישם את אותם רעיונות, את אותם עקרונות על השאלה הזאת. אז בואו תקראו את השאלה. ותנסו להתחיל לבנות את הגרף. אז יאללה, בואו נתחיל. נהג יוצא מעיר א', לעיר ב', אז יש לנו, עיר א ועיר, יש לנו עיר א' ועיר ב', שהמרחק ביניהם הוא 120 קילומטר. יש לנו פה שני סיפורים מסתתרים, יש את מה שתוכנן ויש את מה שקרה בפועל. אז הגרף הכחול מתאר את מה שתוכנן, הוא יצא במהירות v לאורך כל הדרך, וזה זמן ההגעה המתוכננת. אנחנו לא יודעים אותו, אבל הנקודה הזאת תייצג את זמן ההגעה המתוכננת. בואו נתחיל לבנות את הגרף של מה שקורה בפועל. אז מה שקורה בפועל, הוא מתחיל לנסוע במהירות, לא נתונה, מהירות V, אחרי שלושת רבעי שעה יש לו תקלה. כלומר, כאן קורה משהו, אחרי שלושת רבעי שעה. מה קורה אחר כך? הוא חוזר לכיוון A, כלומר, כיוון הנסיעה שלו עכשיו לכיוון ההפוך, במהירות של 50 קמ"ש, עד שהוא מגיע למוסך. מה קורה אחר כך? המוסך מטפל במשך 33 דקות. זאת אומרת, הזמן שלנו מתקדם, 33 דקות, מקום, אנחנו נשארים באותו מקום, לא זזים. ואז הוא ממשיך במהירות שהיא קטנה בעשרה קמ"ש מהמהירות המקורית. אז השיפוע יהיה יותר קטן. כי מה השיפוע מייצג? את קצב ההתקדמות. אז אם המהירות היא יותר קטנה, השיפוע יהיה יותר נמוך. וזה זמן ההגעה בפועל. כאשר אומרים לנו שהוא הגיע באיחור של שעה, זאת אומרת ההפרש בין הזמנים האלה הוא שעה. אז זה הגרף שמתאר את, הגרף הכחול זה מה שהיה צריך לקרות, מה שתוכנן, הגרף האדום מתאר את מה שקרה בפועל. בואו ננסה להמשיך הלאה, לבנות קשרי מהירות זמן דרך ולראות איזה משוואה אנחנו יכולים לייצר מתוך המידע הזה. אז מה היה התכנון? המהירות תוכננה להיות כל הדרך V, שאותה אנחנו רוצים למצוא, הדרך 120 קמ"ש, כלומר הזמן המתוכנן הוא 120 חלקי V. מה קרה בפועל? בפועל יש לנו ארבעה שלבים לתנועה, עד התקלה, חזרה למוסך, שלב התיקון והמשך הנסיעה. אז עד התקלה המהירות היא V, הזמן הוא שלושת רבעי שעה, כלומר, הדרך, המכפלה שלהם, ‫שלושת רבבי. חזרה למוסך, המהירות היא 50 קמ"ש, אומרים לנו שהוא אה, נסע... אה, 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 רגע, איבדתי את הנתון. אומרים לנו שהוא נסע עשרה אה, קילומטרים אחורה, סליחה. כלומר, עשרה קילומטרים אחורה במהירות של 50 קמ"ש, אנחנו יודעים בדיוק את הזמן. 0.2 שעות. זמן התיקון, 33 דקות, לתרגם לשעות, 33 חלקי 60, 0.55 שעות, שאנחנו לא מתקדמים, והמשך הנסיעה במהירות v פחות 10, כשהדרך שנשארה לו זה 120 קמ"ש. פחות, פחות 0.75 v, אבל צריך להוסיף את העשרה קילומטרים שהוא נסע אחורה. לכן הדרך שנשארה לו, הדרך הזאת, היא 130 פחות 0.75 v. שוב, איך הגעתי לזה? כל הדרך היא 125, 120 קילומטר. בשלב הראשון עד התקלה הוא עבר 0.75v, לכן את זה צריך להפחית, אבל חזרנו עשרה קילומטר אחורה אז צריך להוסיף את זה, ולכן זאת הדרך שנשארה. אז אם זאת הדרך שנשארה, 130 פחות 0.75v והמהירות היא v פחות 10, זה הזמן שלנו, זה הזמן שייקח לו את הנסיעה עד לעיר ב'. מה אמרו לנו? איפה השעה הזאת נכנסת? שזמן ההגעה בפועל הוא שעה אחרי זמן ההגעה המתוכננת. זאת אומרת, אם נחבר את כל הזמנים של מה שקרה בפועל, זה שעה יותר מהזמן המתוכנן. אז כדי לייצר שוויון, אנחנו צריכים לקחת את הקטן ולהגדיל אותו כדי שהוא יהיה שווה לגדול. אז ניקח את הזמן המתוכנן, שהוא הקטן, נוסיף לו את הפער, את השעה, ונקבל את הזמן הבפועל. אנחנו יכולים לראות את זה גם בגרף. הזמן המתוכנן לעומת הזמן בפועל, הזמן המתוכנן ועוד השעה זה הזמן בפועל. אז סיימנו את החלק הראשון של השאלה. לקחנו את הסיפור ובנינו את המודל המתמטי שלו, הגענו למשוואה שכל מה שנשאר לנו עכשיו זה מתוך המשוואה. למצוא את v, לפתור אותה, נסדר, נכפיל במכנה המשותף, נקבל משוואה ריבועית, כשהפתרונות של המשוואה, שתי פתרונות, מינוס 60 ו-80. אנחנו מחפשים מהירות, ומהירות היא חיובית. לכן, כשנבוא לשלב השלישי, והוא לתת את התשובה לשאלה, המהירות אינה יכולה להיות שלילית. לכן התשובה היא, מהירות המכונית לפני התקלה היא 80 קמ"ש. אז מה כל הסיפור של בעיות תנועה? שלב ראשון, נקרא את השאלה, נקרא את הסיפור, בדרך כלל יחד עם סעיף א', שזה גם ייתן לנו איזשהו רמז לבחירת המשתנים, וננסה להבין כמה סיפורים יש שם. מה קרה בפועל, מה תוכנן, יום ראשון, יום שני. נבין כמה שחקנים יש פה, מכונית ראשונה, מכונית שנייה, הולך רגל, אופנוע, וככל שהשאלה תהיה יותר מורכבת, יהיו בה יותר שלבים, יותר סיפורים. כמה שלבים יש? מה מרמז לנו על שינוי, על שלב? אם יש לנו שינוי מהירות, אם יש לנו עצירה, אם יש לנו מפגש, כל אחד מהדברים האלה אינדיקציה לזה שקורה פה איזשהו שינוי ששווה לעצור בו. אחרי שהבנו את זה, נתחיל לארגן את כל המידע. נבנה גרף, כאשר כל, לכל שחקן, לכל סיפור נבנה את הגרף שלו, השיפוע מייצג את המהירות, נבנה טבלת מהירות זמן דרך, כאשר לכל שורה שבה אנחנו יודעים שני נתונים, אנחנו יכולים למצוא את השלישי על סמך הקשר ביניהם, ואם חסר לנו... נתונים, אם במישורה שלנו יש רק נתון אחד ואנחנו רוצים להתקדם, נכניס נעלם ואיתו נתקדם, ואז נבנה את המשוואה. משוואות יכולות לבוא כשאומרים לנו שדרכים הן שוות, כשאומרים לנו שזמנים הם שווים, כשאומרים לנו שיש הפרש של זמנים, הפרש של דרכים, ותמיד תזכרו להיות אנשים נחמדים, תעזרו לחלשים. תמיד להוסיף לקטן כדי להשוות אותו לגדול. הדרך שאני מציע לכם פה היא לא הדרך היחידה. יש כל מיני דרכים, יש כל מיני שיטות. בסוף הרעיון הוא לה, להבין את המידע המילולי שנותנים לנו ולהגיע למשוואות. גרף, טבלה, כל אחד מה שנוח לו. אני מציע פה שיטה שאני חושב שהיא נוחה. אבל אם מישהו רוצה לעשות בדרך אחרת, אין שום בעיה. הדרך היא לא המהות, המהות היא להגיע למשוואה או למשוואות הנכונות, בכל דרך שמתאימה לכם. אז זה התרגיל הבא שלנו, אותו נמשיך. אחרי ההפסקה, תנסו בינתיים לקרוא אותו ולנסות לבנות את הגרף. שלום, תודה שחזרתם. Ee, לפני ההפסקה נתתי לכם תרגיל, להתחיל לחשוב עליו. מקווה שחשבתם עליו, ובואו נתחיל לפתור אותו עכשיו יחד. תרגיל מבגרות של 2018 מועד ב' לא מזמן. אז השלב הראשון, בואו ניקח את כל המלל שיש פה, ושלב אחרי שלב נבנה גרף מקום זמן, מקום כנגד זמן. שיתאר את הסיפור שיש פה. שוב, לא חובה, אבל זו טכניקה שאני מציע להשתמש בה, היא מאוד עוזרת לארגן את כל המידע, היא עוזרת להבין מי נגד מי, מי לפני מי, מי אחרי מי. מי שמרגיש שאין לו צורך, לא חובה. כי שוב, כמו שאמרנו, המטרה היא להגיע למודל המתמטי, המטרה היא להגיע למשוואות. כל אחד יכול לעשות את זה באיזה דרך שהיא רוצה, אני מציע דרך שאני חושב שהיא... עוזרת ומסדרת את הדברים בראש ובמחברת. אז יש לנו את הבית ויש לנו את בית הספר במרחק של 500 מטר, ורננה, הגרף הכחול, מתחילה במהירות v. למה בחרתי דווקא את v בתור המשתנה של הבעיה? כי אני רואה מה שואלים אותי בסעיף א'. בסעיף א' מבקשים ממני לחשב את המהירות של רננה. אז בואו נגדיר את זה כי בתור המשתנה, מאוד יעזור. מה קורה אחר כך? שלוש דקות לאחר שהיא יוצאת, האבא מתחיל ללכת אחריה, והמהירות היא שתיים וחצי מטרים לשנייה. זוכרים שאמרנו שאנחנו חייבים לעבוד תמיד באותן יחידות? וטיפ, בואו נסתכל על היחידות של המהירות, כי שם יש לי... מטרים לשנייה, גם את היחידות של המרחק וגם את היחידות של הזמן. אז אני מאמץ את הטיפ של עצמי, הסתכלתי על המהירות, מטרים לשנייה, ולכן אני את כל הבעיה, את אעבוד ביחידות של שניות. אז כשאומרים לי שלוש דקות, אני מתרגם את זה ל-180 שניות. ואז האבא רץ אחריה, והוא רץ במהירות של שתיים וחצי מטרים לשנייה, הנה הגרף האדום שלו, השיפוע מייצג. שתיים וחצי אה, מטרים לשנייה. מכיוון שהוא השיג אותה, אז כנראה הוא רץ יותר מהר ממנה, אז השיפוע יותר גדול. ויש לנו נקודת מפגש, הנקודה שבה הוא השיג אותה. מתי הוא השיג אותה? אני לא יודע, לא אמרו לי. אז בואו נקרא, נגדיר את הזמן מהתחלת הסיפור עד רגע המפגש, נקרא לו T. נצטרך את זה בהמשך. המשך הסיפור, מה קורה אחר כך? הם עומדים ושוחחים, משוחחים במשך שתי דקות. כלומר, במשך 120 שניות, שוב, יחידות של שניות, הזמן מתקדם, הם עומדים באותו מקום. הגרף ייראה בצורה כזאת לשניהם. מה קורה אחר כך? רננה ממשיכה ללכת באותה מהירות. כלומר, היא ממשיכה, הגרף הכחול ממשיך בשיפוע V, מהירות V. לכיוון בית הספר, והאבא במהירות אחד וחצי אבל הוא חוזר אחורה לכיוון הבית. ויש פה נתון מעניין, הם אומרים לנו שהם הגיעו בדיוק באותו הזמן. כלומר זמן ההגעה שלהם הוא משותף. הקשר הזה יעזור לנו לבנות משוואות. אז הנה הגרף הכחול מתאר את מה שרננה עושה. האדום מתאר את מה שהאבא עושה, תרגמנו את המלל להצגה גרפית ועכשיו בואו נתחיל להוציא מפה קשרים על, בטבלת מהירות זמן דרך. אז בואו נראה מה קורה עד המפגש, כי מפגש היא נקודה מעניינת, נקוד, נקודת מפגש אומר שבאותו זמן הם נמצאים באותו מקום. אז אנחנו יודעים שהמהירות של רננה היא V, ככה הגדרנו, והמהירות של האבא היא 2.5. המהיר, הדר, הזמן שרננה עושה את השלב הזה מההתחלה עד המפגש הוא t שניות, ככה הגדרנו את זה, ואם אבא יצא 180 שניות אחריה, אז הזמן שהוא אה, הולך או רץ במקרה שלנו זה t פחות -180, 180. אז הדרך של רננה מהירות כפול זמן vt, הדרך של האבא 2.5 כפול t פחות 180, והם נפגשים. זאת אומרת, הדרכים שלהם שוות. הנה משוואה ראשונה שאנחנו יכולים להוציא מתוך הקשר. האם זה מספיק לנו? כמה נעלמים יש לנו בבעיה? יש לנו בע... בבעיה יש לנו שני נעלמים, V ו-T, אז כדאי שיהיו לנו גם שתי משוואות. איזה נתון אני אוכל להוציא ממנו משוואה שנייה? הנתון שהם הגיעו באותו זמן. עד עכשיו לא התייחסתי אליו. לחלק השני. אז בואו נראה מה קורה אחרי המפגש. נתייחס עכשיו לחלק מהרגע שהם נפרדים עד סוף הסיפור. אז רננה ממשיכה במהירות V, והדרך שלה בשלב הזה, אחרי המפגש עד בית הספר, זה ה-500 מטר פחות הדרך שהיא הלכה עד עכשיו. כלומר, 500 פחות VT, כלומר, הזמן שלוקח לה אחרי המפגש הוא הדרך חלקי המהירות, 500 פחות VT חלקי V. מה קורה עם אבא? המהירות שלו בדרך חזרה היא 1.5. הוא חוזר בדיוק את אותה דרך, 2.5 פחות כפול T פחות 180. כלומר, הזמן שלוקח לאבא לחזור זה 2.5 T פחות 180 חלקי 1.5. ואמרו לנו שהם הגיעו באותו זמן. זאת אומרת, הזמן שלרננה לקח אחרי המפגש, והזמן שלקח לאבא אחרי המפגש הם אותם זמנים, והנה המשוואה השנייה שלנו. למעשה, ברגע זה סיימנו את החלק הראשון של הטיפול בשאלה. לקחנו את הסיפור המילולי, את דרך ההצגה הגרפית והטבלאות, שוב, כלים שעוזרים לנו לארגן את המידע בצורה ויזואלית, בצורה חזותית, בצורה מאורגנת, הגענו לשתי המשוואות עם שני הנעלמים. מעיקר זה כבר בעיה באלגברה, לא מורכבת מדי. לפתור שתי משוואות עם שני נעלמים, למצוא אותם ולענות לשאלה. אז זה מה שנעשה עכשיו. נפתור את שתי המשוואות. אז אם יש לנו שתי משוואות עם שני נעלמים, אחת השיטות, אחת הדרכים, זה לבודד. נעלם במשתנה, במשוואה אחת, להציב במשוואה השנייה. אז נראה שהכי קל זה לבודד את V במשוואה הראשונה ולהציב אותו במשוואה השנייה. אז הנה בודדנו את V, נציב במשוואה השנייה, נארגן אותה, חלוקה בשבר, לא ליפול פה על טכניקה אלגברית, חלוקה בשבר זאת אומרת שהמכנה של השבר במכנה עולה למונה, זאת המשוואה אחרי סידור, ואם נפתח סוגריים, נכפיל במכנה המשותף וכל מה שצריך לעשות, נגיע למשוואה הריבועית הזאת. נמשיך, נפתור אותה, נקבל שתי פתרונות, t1 שווה 67.5 ו t 2 שווה 300. איזה מהפתרונות מתאים לנו לשאלה? אחד מהם? שניהם. אז בואו נסתכל האם יש משהו שמגביל לנו את הפתרונות. אז אם נסתכל בטבלה שלנו, בכל הזמנים שהגדרנו, אחד הזמנים שמופיע שם הוא t פחות 180, הזמן שהאבא רץ. אז אם האבא רץ t פחות 180 שניות, זאת אומרת שt חייב להיות גדול מ-180, כי אחרת הזמן יהיה שלילי. ולכן מבין שני הפתרונות שקיבלנו, הפתרון היחיד שמתאים לבעיה הוא t שווה 300. אמנם שני הפתרונות, 67.5 ו-300, הם שניהם פתרונות של המשוואה, אבל רק 300 מתאים לנו לבעיה. אז אם t שווה 300, אנחנו יכולים למצוא את v, נציב בקשר ביניהם, נקבל ש-v שווה 1. זאת אומרת, הפתרון המשוואות שמתאים לנו לבעיה זה t שווה 300 ו-v שווה 1. סיימנו את החלק השני של השאלה, של הפתרון. פתרנו את המשוואות. מה עכשיו? לענות לשאלה. מה שאלו? שאלו מה המהירות של רננה? אחד מטר לשנייה. שאלו כמה זמן לקח לרננה להגיע מהבית לבית הספר? אז לקח לה T שניות עד שאבא פגש אותה, ועוד 120 שניות שהיא עומדת עם אבא. ועוד 500 פחות vt חלקי v, הזמן שלקח לה להמשיך לבית הספר, נציב את v ו-t ונקבל 620 שניות, שזה 10 ושליש דקות. זאת התשובה לשאלה. תרגיל הבא. אז שוב, קראו את השאלה יחד עם סעיף א', ונתחיל לבנות את הגרף. מהגרף נוציא את המשוואות, את, נוציא את הטבלה וממנה את המשוואות. נתחיל. אז בואו נגדיר... נותנים לנו פה קשר בין המהירויות. אומרים לנו שמהירות הריצה של יוסי גדולה פי שתיים מהירות ההליכה של אמו והיא שביעית ממהירות הנסיעה של האוטובוס. אז נראה לי יותר נוח להגדיר את הנעלם שלנו בתור המהירות של האימא ואז דרכה להביע את כל המהירויות האחרות. אז אם נקרא למהירות של האימא v, מהירות הריצה של יוסי גדולה פי 2. לכן היא שני v, והיא מהירות הריצה של יוסי קטנה פי שבע היא שביעית ממהירות הנסיעה של האוטובוס, כלומר מהירות האוטובוס היא תהיה 14V. שימו לב שבמקרה הזה היה לי יותר נוח להגדיר את המשתנה של הבעיה בתור המהירות של האימא, למרות שלא זה מה ששואלים אותי, שואלים אותי כמה זמן יוסי רץ, אבל נראה לי יותר נוח להגדיר את הנעלם בצורה כזאת. על סמך זה בואו נתחיל לבנות את הגרף. אז יש לנו איזושהי נקודה שבה יוסי מבחין באימא. ואחרי הנקודה הזאת, אימא, הגרף האדום, ממשיכה ללכת בכיוון V, במהירות V לכיוון אחד. יוסי שנמצא באוטובוס, מתקדם במהירות 14V עד התחנה. והזמן הזה הוא 10 שניות. כשיוסי יורד, מגיע לתחנה, הוא רץ במהירות שני V עד שהוא מגיע ומשיג את אימא. זאת נקודת ההשגה, זאת נקודת המפגש. הזמן מהרגע שהוא ירד עד הרגע שהוא השיג, נקרא לו T, נסמן אותו ב-T, וזה למעשה מה ששואלים אותנו בסעיף א'. כלומר, אותו ננסה למצוא. אז הנה הגרף. שמתאר לנו את מה שאימא עושה מרגע ההבחנה עד שיוסי משיג אותה, ומה שיוסי עושה, שלב ראשון נוסע באוטובוס, שלב שני רץ חזרה. נארגן את זה עכשיו בקשרים של מהירות זמן דרך באמצעות הטבלה. אני, הנקודה המעניינת היא נקודת ההשגה, כי שם נוצר לנו שוויון, אז בואו נבנה מה קורה מההתחלה עד הנקודה הזאת. אמא, יש לה מבחינתה, היא עושה כל הזמן את אותו דבר, הולכת במהירות v במשך t ועוד 10 שניות, כלומר הדרך שאמא הולכת היא v, t כפול 10. יוסי, לעומתו, מחולק לשני שלבים, בשלב הראשון, מהירות 14v במשך 10 שניות, כלומר הדרך היא 140v, ובשלב השני, המהירות שלו היא 2 v, למשך t שניות, אז הדרך בשלב השני היא שני vt. איזה משוואה אנחנו יכולים להוציא מכאן? איזה שוויון יש פה? אז אם נסתכל uh, מה קורה מבחינת uh, uh, מה שווה לנו פה, אז הדרך שיוסי עושה, הוא מתקדם עם האוטובוס, הוא מתקדם מ-40v. ואז הוא חוזר שני VT, כלומר סך הכל הוא הלך 140V כלפי מעלה ומינוס שני VT כלפי מטה. אמא עושה את הדרך של V כפול T פחות 10 לכיוון מטה, לכן זאת המשוואה שאנחנו מקבלים. המשוואה שאנחנו מקבלים זה שיוסי הולך למעלה ואז יורד, וזה סך הכל כמה שהוא יתקדם, וזה מה שאימא עושה. אז זאת המשוואה שלנו. מה עכשיו? נפתור את המשוואה. נצמצם ב-V. למה מותר לצמצם ב-V? הרי אולי V הוא 0, ואז אסור לחלק ב-0. אז אלגברית באמת, יכול להיות שאסור, אבל בסיפור שלנו, במקרה הספציפי שלנו, מהירות היא, היא לא 0. לכן אנחנו יכולים לחלק בה, כי אנחנו בטוחים שהיא לא 0. מותר לחלק. ונפתור את המשוואה ונקבל ש-T שווה ל-150. מה שאלו? אה, שאלו כמה זמן יוסי רץ, אז התשובה היא 150 שניות. נמשיך לסעיף הבא. בסעיף הבא מספרים לנו את המשך הסיפור, שעכשיו במשך 3 דקות, 180 שניות הם הולכים ביחד, ואחר כך... יוסי רץ חזרה לתחנה באותה מהירות של שני v במשך x שניות, כאשר, ושואלים אותנו כמה זמן הוא רץ. אז אם ניקח את ה-t, אז הגרף הסגול פה זה מה שקורה אחרי המפגש עד החזרה אל התחנה. נציב t, נציב t בתוך הטבלה שקיבלנו, כל מקום שכתוב t, נציב 150 ומתוך זה נתקדם להבין מה קורה בשלב הסגול. אז יוסי יש לו שני שלבים, שלב ההליכה המשותפת, המהירות שלו ממשיכה להיות v, הזמן הוא 180 שניות, כלומר 180v, הריצה לתחנה, המהירות שלו היא 2v, הזמן x שאותו אנחנו רוצים למצוא, הדרך שהוא עובר בשלב הזה זה 2vx. איזה משוואה אנחנו יכולים לייצר כאן? הדרך הזאת, הדרך שיוסי הולך, שהוא רץ אל התחנה, זה למעשה מה שהוא, זה המרחק שהיה מנקודת המפגש עד התחנה, ועוד מה שהוא הלך אחורה, מה שהוא הלך עם אמא. כלומר, שני Vx שווה ל-300V ועוד 180V. שוב, נחלק ב-v ונמצא ש-x הוא 240, וזו התשובה למה ששאלו. שאלו כמה זמן, שאלו כמה זמן יוסי רץ, רץ 240 שניות. אז זהו, מה עשינו עד עכשיו? הצעתי לכם דרך שמתרגמת את המלל לצורה ויזואלית, גרף, מקום דרך, מקום זמן, וטבלה שבונה לנו קשרים של מהירות זמן דרך. ‫הדגמנו על זה, על כמה אה, תרגילים. מוזמנים לנסות לפתור את התרגיל הזה משנת 2014 אה, עד השיעור הבא שלנו. מצורף לכם פה קישור QR לרש, לרשימת תרגילים, לאוסף תרגילים, שעל חלקם עברנו פה, ‫חלקם אה, בתרגילים בטרג, אה, לתרגול עצמי וחלקם יהיו בשיעורים הבאים שלנו. ולהתראות בשיעור הבא.